אנחנו סיימנו עכשיו דיון מעמיק ומפורט עם כל הגורמים בממשלת ישראל, כיצד לטפל בהתפרצות של נגיף הקורונה. ההערכות שלנו תכלול את כל הזרועות של הממשל הישראלי, והמטרה שלנו היא קודם כל לדחות את הגעת הנגיף לארץ. אני אומר לדחות כי זה בלתי נמנע שהוא יגיע, אחר כך לטפל, לאתר את הנדבקים, לבודד אותם ולטפל בהם. אני חייב להגיד שזה בלתי נמנע, אף על פי שממשלת סין עשתה כאן מאמצים כבירים. ואני רוצה להביע הערכה בשם ממשלת ישראל למאמץ של סין כדי למנוע את התפשטות הווירוס הזה. אבל ההתפשטות הזאת היא כנראה בלתי נמנעת במובן הזה שנצטרך לטפל בה בהקדם. כיוון שאנחנו מעריכים שהוא יגיע, אנחנו נעסוק גם במהלכים שנועדו לבודד את הנדבקים ולטפל בהם. הטיפול הזה כולל בידוד לשבועיים בבתים, ואנחנו נסביר לאזרחי ישראל בדיוק מה נדרש מהם. אנחנו סגרנו את המעברים האוויריים, היבשתיים והימיים להגעה מסין, זה זמני. אנחנו מעדכנים גם את הרשות הפלסטינית בכל הצעדים המניעתיים ובריאות הציבור שהם צריכים לקחת בחשבון גם כן. אנחנו מקצצים בבירוקרטיה קיצוץ חד בדברים הנדרשים כאן להגנה על בריאות הציבור. לא תהיה בירוקרטיה, ואנחנו גם תהיה סמכות אחת, וזה ראש המל"ל שיחליט בין המשרדים השונים. אני מבהיר שמדינת ישראל כרגע הקדימה את העולם בהרבה דברים, גם בטיפול בנושא הזה, ואנחנו מתכוונים להקדים אותו בדבר נוסף. אני הנחיתי על המכון הביולוגי ועל משרד הבריאות ליצור מפעל שיפתח חיסון לנגיף הזה, וגם קידום של נוגדנים. יכול להיות שגם בעניין הזה, אם נעבוד מספיק מהר, עם התקצוב הראוי ועם האנשים המוכשרים שיש לנו, גם כאן ישראל תקדים את העולם, בעזרת השם.